נהיה קרן להפועל פתח תקווה, הגנת תל אביב לא מצליחה להרחיק כדור פשוט. מוטי גקון ובקו עודף. ציבולה לשמיים. עכשיו הפועל תל אביב בהתקפה, כדור אצל יוסי לוי. אל מושכל, מוצא את מדר, זה צריך להיות שער, שי סודף. אוהדי הפועל תל אביב חוגגים ביציע, הם קיבלו היום 3,000 חולצות על המגרש, בינתיים אין מה לחגוג. עכשיו אנחנו במחצית השנייה, הפועל פתח תקווה עם הכדור. אדורם קייסי מתעתע בשניים, כדור מצוין לרחבה, אלון מאיה מחמיץ. הבחורים של גיא לוי לא מצליחים לכבוש גם השבת. כדור עכשיו אל מדר, עובר מצוין את המגן שלו, מכניס את הכדור לרחבה, אלון אופיר, זה באמת היה צריך להיות גול. שחקני תל אביב תופסים את הראש ובצדק. אבי אזולאי עכשיו עם הכדור, מוצא את מדר, מדר היום היה מצטיין בשורות הפועל תל אביב. ביתה מצוינת, אבל שייס במקום. עכשיו אנחנו לקראת הסיום, הפועל תל אביב שוב תוקפת מצד ימין. אזולאי עם הכדור, תסריט די דומה של ההתקפה הקודמת. מוצא את מדר, מדר מרים את הראש. ביתה טובה למסגרת, אבל שייס במקום. שייס היה היום פשוט בלתי ניתן להכנעה. 0-0 גם בסיום.